מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה, ממשיכים? 17.5 שעות? 17.5 שעות, 18 שעות יהיה במינימום, 18 שעות, במינימום. לא יודע אם זה הפרק האחרון או אחד לפני, אבל נראה. לא נשאר עוד הרבה, זה בטוח, כי כמעט רוב המפה היא כבר סגורה. כל המשימות צעד אני בטוח לא עושה. כי, שמע, המשחק הוא לא טוב, הוא לא טוב. הגרפיקה סבבה, כל הטקסטורות סבבה. הסיפור, מאפן, יש לי 9 שדרוגים שאין לי איפה להכניס אותם. יש לי 9 שדרוגים שאין לי איפה להכניס אותם, כי אין צורך. סקילים, אין צורך פה. כל הסקילים זה פח השפע. כל הסקילים זה פח השפע. מה אני אגיד לך? יש פה עם העורב, מה זה נותן לי העורב הזה? אני משתמש בו פעם בי אני משתמש בו. מה אני צריך אותו? פה עשיתי הכל, אין פה כלום, שום דבר מעניין. לא יודע. איך הם חשבו לעשות את המשחק הזה? נראה משחק שהוא חצי קלאץ'. אני אעשה את כל זה, אין לי בזה שימוש, תאמת, אני סתם אעשה את זה. סתם אני אעשה את זה. הקרבות פה? בואו נתחיל מזה, הקרבות פה? זה ממש חצי קלאץ', ממש חצי קלאץ'. יש פה לחצן אחד, כמו שאמרתי לך, זה. אתה לוחץ על הלחצן הזה, וזהו. זהו, הנה. לא ככה, סליחה, אחי. זהו, זה כל ה... זה כל המשחק, הלחצן הזה, זה כל המשחק. מה, צריך להיכנס פה בפנים? כל המשימות פה הם כמעט אותו הדבר, חוזרות על עצמם בלי סוף, בלי קשר, לפרוץ לאיזה מקום, להיכנס לאיזה מקום, להתגנב לאיזה מקום. הכל אותו דבר. To know the measure of a man, ask those who work beneath him. These judges must know the governor better than most. כל שנייה לחפש פה איזה רמז, לחפש שם איזה רמז, לחקור את האזור הזה, לחפש את האזור הזה, לחקור... הכל חוזר על עצמו, הכל חוזר על עצמו. מה זה כל הפלאשים האלה? לא יודע, נראה מזה משחק ממש לא... Greetings, Sayyidi. ערב טוב, Sayyidi, ערב טוב. I wonder if I could ask you some questions about the governor, Muhammad ibn Tahir. I am not underpaid to answer questions. I suggest you make this worth my time. Otherwise... כך, עזוב. Would you accept this token of appreciation from a humble citizen? I would. As a start. תראה את הדפוק הזה, נו, כמה אתה רוצה שאני אתן לו? I serve justice, not spoil it. Take your money. Now, what do you know about the governor? He's feared, respected, dedicated to the rule of law, order. That is all you know. You work here. Muhammad ibn Tahir keeps office at the courts. At the shorter courts, not the mathalim. He does keep spies here. One scuttles back to his office every day at noon. Goodbye now. הבאתי לך 2 מטבעות, יא כלב, זה מה שאתה אומר לי, אז בא לך. אי אפשר להרוג אותו, אי אפשר להרוג אותו גם. עלאו לו, בדיוק עלאו לו. עלילה פה, מאפנה רצח, לא מעניינת בכלל. הקרבות פה לא מעניינים בכלל. יש פה הרבה דברים שלא מעניינים, לא יודעים. That messenger could lead me to the governor's office and whatever secrets he buries there. Halt you! מה אתה רוצה? מה הייתי צריך לעשות? מה? לעקוב אחריו כאילו? שטויות. אותו דבר, אתה רואה, המשימות הן אותו דבר. כבר כמה פעמים עקבתי אחרי מישהו. כמה פעמים. זה כבר הפעם השנייה או השלישית שאני עוקב אחרי בן אדם. למה לעשות משימות שהן אותו דבר? I see you there. Now show me the way.
צריך לעקוב אחריו שלא יראה אותי בקיצור. יאללה, לך, נו. אז יותר מפעם אחת, הרכבתי אחרי החייל הזה, העוד אחד אחרי מישהו, עכשיו, אחרי זה... דודה, שתשתיקי כבר. אני צריך את הדבר הזה להוריד. להוריד מעצמי את הזה, כי עכשיו אם שוטר יראה אותי... אכלתי אותו. אין לי זמן להוריד את הדבר הזה. לא, איפה הוא הולך? כמה זמן הוא הולך עכשיו? יאללה. גם זאת צורחת, מה הם מסתכלים עליי? למה אני עולה למעלה? אני עוד פעם עוקב אחרי החמור הזה. אני אהיה למעלה הכי טוב. צריך להיות פה למעלה לאנשו. איך שהוא ייכנס עם דופק קפיצה. זה מעצבן הוא, יאללה. איזה משימה מעפנה, אוף. איפה אבא לזה הולך? איפה הולך? כמה זמן הולך? מה
עושה סיבובים? איך אני אכנס לשם עכשיו? דרוויש always warned me I would be dragged to the shorta. יופי, עד לפה. Who would have imagined I would walk in willingly? Stop you! Here, go! מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר שהוא רודף אחרי הנביא? מה עשיתי לו שהוא רודף אחרי? עשיתי לו משהו? לא עשיתי לו כלום. מה הוא רודף אחרי? לא יודע. נו, יאללה, תענה כבר. הוא נתקע בכל מיני שטויות, הוא נתקע בכל מיני דברים. יאללה, זה לא נראה משחק של 2023 בכלל. וואו, זה לא נראה משחק של 2023 בכלל. ומה אתה רוצה שניכנס לכאן? too great a risk, my friend. Forgive me. אותו משימות, אותו דבר, הכל אותו דבר, בדיוק הכל אותו הדבר, הכל אותו הדבר, הכל חוזר על עצמו. זה משהו מאפן. הכל חוזר על עצמו. תיכנס לאיזה ארמון, תפרוץ לאיזה ארמון, תהרוג, תחסל אותו, תחסל טעות, תיכנס לשם, אותו דבר, הכל המשימות, אותו דבר, אותו דבר פשוט. אין פה איזה משהו שמשתנה, כלום, שום דבר, הכל אותו דבר. נו, רד כבר, רד, אני לוחץ לך על העיגול, לוחץ לך על העיגול, יטפש, גרם, אני לוחץ לך על העיגול, אבל... סמצבן. לא יודע, זה משחק לא טוב בכלל, אני הולך לתכלס. נו, קפוץ, הוא לא קופץ, אני לוחץ לו לקפיצה, אני לוחץ לו קפיצה, מה הבעיה? הוא לא יכול לקפוץ מפה, מה מפריע לו לקפוץ? מה מפריע לו לקפוץ? אני מתחיל לסנות את המשחק הזה, באמת, הוא מתחיל להיות מאפן, רצח. עזוב שהוא מאפן, הוא מאפן ברמות, אחי. סגון נפש, יאללה. לא חשבתי שהוא יהיה כזה דפוק, באמת, לא חשבתי שהוא יהיה כזה מאפן. אני ציפיתי למשחק אחר לגמרי. המשחקים שלהם טובים. זה גרוע, גרוע. ממש גרוע, ממש לא טוב, ממש לא טוב. ממש משחק מאפן. תקר, הוא לא לוח... אני לוחץ לו על ה-X, הוא לא עושה את הפעולה הזאת. כל המשימות פה חוזרות על עצמם פשוט, הכל חוזר על עצמו, הכל חוזר על עצמו. טוב, בוא נעשה שריקות, מה נעשה? Hey, what's going on? נו, קח אותו כבר, קח אותו כבר. זה הזבל הזה, צריך לחסל אותו. לך כבר, לך. נו, מה הוא עומד שם עכשיו? אוי. איזה משחק מאפן. אין, עכשיו הוא לא זז משם. איזה שטויות.
תעלה, תעלה. איזה קפיצות יש לו, לא קשורות לכלום. אפשר להרוג את הדבע הזה? הוא לא זז, הוא נתקע. תודה רבה. Enkidu can explore safely now. Yes. Hold on. מה קרה? הכל אותו דבר, הכל חוזר על עצמו, הכל חוזר על עצמו, אין פה שום דבר חדש, הכל חוזר על עצמו. זה משעמם, זה מגיל, זה משעמם, הרצח. זה פשוט משעמם. המשחק פשוט משעמם, הרצח. הוא לא טוב בכלל, הוא גרוע. גרוע, גרוע. הוא משעמם. חוזר על עצמו, הכל חוזר על עצמו, אין פה שום דבר שמשתנה, שום דבר משהו חדש, שום דבר לא... הכל אותו דבר. הכל אותו הדבר. לפרוץ לאיזה מקום, להרוג כמה חיילים, להיכנס לאיזשהו מקום, לקחת משהו, לדבר עם מישהו, ועוד פעם. לתפוס מקום, להרוג מישהו, לקחת מה... וככה זה חוזר על עצמו, וחוזר על עצמו, וחוזר על עצמו, וחוזר. כל משימה אותו דבר. כל משימה אותו דבר. זה מאפן. אני לא יודע, זה אחד, נראה לי זה המשחק הכי גרוע שיצא להם, הכי גרוע, אם לא הגרוע, הכי גרוע. הכי גרוע שראיתי. הכי גרוע שראיתי. ממש על הפנים. מה הוא רוצה? שאני אכנס פנימה? מה הוא רוצה? אכנס פנימה? להקשיב פה למישהו? אפשר לעשות את זה. כנס פנימה, כנס פנימה, כנס פנימה. בוא. מי צריך להקשיב? למטה? איך שאיך אני יורד למטה? למה עליתי למעלה?
מאיפה רוצה שאני אכנס? מי רואה אותי? איך רואים אותי? מאיפה רואים אותי? אחד בצד השני. וואו, הם פה מיליון, תרציני. איפה הלכת, בימא שלך? משחק מסריח זה שבא לך, אין לי כוח אליו, לא בא לי לשחק בו, לא בא לי לשחק במשחק הזה. הוא מגהיל רצח, הוא משעמם אותי, יאללה, זה כזה מאפן. הכל אותו דבר פה, הכל אותו דבר, כל מה שאני עושה עכשיו עשיתי לפני ולפני, הכל אותו דבר, הכל אותו דבר, הכל אותו דבר, זה מגהיל. נכנסתי עוד פעם לבניין המאפן הזה. צריך מפתח. הנה מפתח שם אצל שלושת החמרים האלה למטה. ואיך אני אמור לקחת את המפתח בדיוק? Damn rebels! It is all we can do to keep riots from breaking out. The governor has a plan. He will see us through this storm. Poverty was my only crime. Free me of this shame, please. זה המפתח, צריך ללכת איתו. נצליח לחסר את כולם? לא, חסר לי. כמה יש פה? 1, 2, 3, 4. חסר לי 1. ואם הוא עולה לבד זה טוב. יכול לחסר את כל השלוש, הם פה יותר, לא? לא, יכול לחסר את כל השלוש אלה ואז הוא האחרון כאילו. זה זה נו, תפס עליו כבר. נו, סתובב כבר. מפתח יש, נגיד. עכשיו צריך לעלות למעלה. איפה זה? משחק ממש על הפנים, ממש גרוע ביותר. גרוע ביותר. אחד המאפנים שהיה להם שיצא אי פעם נראה לי. מוחמד אבן טאהר's office at last.
כל המשימות אותו דבר, כל המשימות פשוט חוזרות על עצמם, חוזר, הכל חוזר על עצמו, הכל חוזר על עצמו, זה גול נפש, תקל. אותו מפות, אותו זה, הכל אותו דבר. יאללה, נו, עזוב אותי כבר, זה גרוע, זה תן סיין את המשחק, המאפן הזה, לא בא לי עליו. הוא גרוע ביותר, ממש על הפנים. Ocean, desert, cobra, dove. It seems he is an admirer of Arib the poet. זהו, שמה, יש עוד משהו. The Tahirids agreed to withdraw their protection from Alamut at the governor's request. כמה שטויות, כמה שטויות יש. You can tell your masters I've had copies made. Shred that page, slit my throat. Our bargain stands. My masters? The Masked Cabal, the Order of... I don't care. Are you not in their service? Are you not in their service? I serve the Khalifa. I serve Allah. And I do it without hiding my face. Now, if you'll excuse me. Why were you giving commands to Asif at Turkey? A member of the brute iron and of his so sister? So how old and I what? I got so the day ends with me being the short by after all. Close, close, yeah. What was that? Came from the haystack. Stay alert. Odd. What? זהו, אני פה. אני פה. צריך להיכנס בפנים, דבר שם. בוא נעלה. אך שזה תחפור. כן, אינבסטיגר. יאללה, בואי. עריב is innocent. The governor less so. He made a deal with the order and removed his cousin's protection from Alamut. Happen. Fuck shaman. Just as we had feared. We've been bared to our enemies. Yes. In exchange for Abu Abdullah's renouncing his claim to the throne. He cedes his crown to suit the order led by his mother. Tabiha is the head. Boy, please accept, boy. Giverti anekhbada, yeah. Boy, khoferet li pasha. Like dog by al-jinni in the hovel. You once hoped to escape. Boy, lakhfor. You know where to find me when your duty is ken, done. Ken, said. זה עכשיו צריך לפרוס לי פה, זה אני מבין את תהיה המשימה האחרונה. So many dead or disappeared. And each trail of blood leads back to you. Al-Bahamut, the last mask to be lifted. המסיכה האחרונה. You set Wasif on the rebels, unleashed Al-Ghul. Sold your son's crown to seize Alamut. And all for what? Some worthless token of a long forgotten age. No matter. I will see you at the palace. And I will cut the head from the snake. זהו, זה כאילו הבוס האחרון. זה הבוס האחרון. את זה נעשה אחר כך. הבוס האחרון. אני נמצא בתוך הארמון הזה. זה הצפוי, כאילו אתה חייב ללכת לארמון בשביל זה, לא? Lend me your eye. עכשיו להיכנס לשם וכל הזה סיפור ים... סיפור מהפתלה. זה כל השערים בדרך. אפשר לעשות סייב, קיצור עד לפה, את זה נראה בהמשך, נתראה ויאללה ביי.